שלום ואחר צהריים טובים, אנחנו עם כל מה שחשוב לכם לדעת, רגע לפני שהבורסה בארצות הברית מתחילה יום מסחר חדש. דוח התעסוקה בארצות הברית פורסם ביום שישי האחרון, וממנו עולה כי מעסיקי ארצות הברית פתחו כ 428 אלף משרות בחודש אפריל. לצד זאת עדיין נותר חוסר של כ-1.2 מיליון משרות מתחילת מגפת הקורונה, אז ננטשו מעל 22 מיליון משרות. עוד עולה מדוח התעסוקה כי שיעור האבטלה לחודש אפריל עדיין עומד על 3.6 זאת בניגוד לצפי ירידה ל-3.5 השווקים חתמו שבוע מסחר שלילי וגררו עמם גם את מטבעות הקריפטו. מחיר הביטקוין ירד בשבוע החולף בכ-15% והגיע למחיר של 34,000 דולרים ובכך משלים צניחה של 50% ממחירו בחודש נובמבר האחרון. גם המטבע השני בגודלו בעולם, היתריום, צנח בשבוע החולף בכ-13% ומחירו הגיע ל-2,480 דולרים. בכך הוא משלים ירידת ערך של כ-30% מתחילת השנה. מייקרוסופט ויצרנית הרכבים פולקסוואגן יוצאות בפרויקט משותף, במסגרתו הן ישלבו את משקפי המציאות הרבודה אותם יצרה מייקרוסופט, ה-Hololence 2, ברכבי העתיד של חברת הרכבים הגרמנית. החזון של השתיים הוא ליצור מכונית בנהיגה עצמית, המשלבת יצוגות הולוגרפיות של מידע מלא על התנועה, תנאי מזג האוויר, המלצות קניות, דגשים אדריכלים לאורך הדרך ועוד. נגיד אחר צהריים טובים לפרשן הכלכלי שלנו דודו וולטמן. אחר צה דודו, שוק העבודה בארצות הברית חזר לרמתו טרום משבר הקורונה. האם הדוח צפוי לזרז את החלטות הריבית הקרובות, וכיצד זה אמור להשפיע על השווקים? טוב, כפי שאנחנו שמים לב, בכלל בחודשים האחרונים אין קשר בין שוק העבודה לבין מצב השווקים. אנחנו רואים את מצב השווקים שהולכים כלפי מטה, כלומר מימושים. השווקים לא אוהבים עליות ריבית. ושם אנחנו נמצאים. וכשאנחנו רואים בעצם את איגרת החוב של ארצות הברית לעשר שנים ברמות שכבר מתקרבות לרמות של שלושה אחוזים ושתי עשיריות, אנחנו מבינים שיש פה תקלה. האינפלציה היא בגובה של שמונה אחוזים, הריבית סך הכל הגיעה לאחוז אחד. מדברים איתנו על העלאות ריבית עד סוף שנה של מספר פעמים שהריבית תגיע לכיוון של השלושה אחוזים. אז פה אני רוצה לומר ולציין בפני כל מי שמאזין ושומע, לא נראה לי שבכלל נעבור את השני אחוזים, מכיוון שרק אם הגענו לאחוז אחד כבר, נכון להיום, ואנחנו רואים את השווקים, את מה שהם חטפו בחודשיים, שלושה, ארבעה האחרונים, אני לא רואה את הבנק המרכזי האמריקאי מצליח להעלות את הריבית בלי לפגוע בשווקים, וגם בלי לפגוע בשוק, בשוק החוב, כלומר לא בשוק איגרות החוב, אלא בשוק האשראי בכלל, שזה סיפור נפרד. ולכן אני לא מסתכל על דוח התעסוקה, כן במצב טוב, המשק בתעסוקה מלאה, לא בתעסוקה מלאה, לא שם אנחנו מסתכלים. אנחנו מסתכלים על הריבית, והריבית היא המפתח והיא הנקודה הכי חזקה בעניין של ההבנה לאן השווקים הולכים. הערכתי, ברגע שהם יעלו עוד פעם את הריבית ויבואו עוד פעם נבילות, בסופו של דבר לממשל האמריקאי, כמו ליתר הממשלים בעולם, לא תהיה שום אפשרות שלא לחזור לרמת ההדפסה. כלומר, הצמצום שדיברו עליו, בסופו של דבר ייעצר, ונחזור לרמת הדפסה. בשבוע האחרון הוכחנו לשמוע כי חברת פידליטי תאפשר רכישת ביטקון לתיקי פנסיה, ובמקביל ראינו ירידות חדות בערכם של המטבעות הפופולריים. האם אנחנו צפויים לראות שינוי מגמה בעקבות הודעת פידליטי? לא. זה יפה, זה נחמד, זה כיף לשמוע שעוד גוף מוסדי, או גוף פעיל בשוק ההון בכלל, העולמי, בסדר גודל של פידליטי, מאפשר לרכוש מטבעות קריפטוגרפיים. זה לא מה שכרגע ירים את השוק, זה לא מה שכרגע יעצור את השוק. אני חושב שאנחנו נמשיך לראות ירידות גם בקריפטו, בדיוק כפי שבשווקים הפיננסיים, לרמות הרבה יותר נמוכות ממה שאנחנו נמצאים היום, סדר גודל של... רמות של בין 20 ו-25 אלף דולר לביטקוין לדוגמה, שם אני חושב שאנחנו נראה את המטבע, לא מחר בבוקר, במהלך החודשים הקרובים. בל נשכח גם שהנקודה הדי חשובה היא, רבעון ראשון 2023, שם תתבצע חצייה נוספת של הביטקוין, כלומר קיטון בתמורה לקוראים שקוראים ביטקוינים. תודה רבה, דודו. זהו, ממש עוד מעט תצלצל לפעמון שיודיע על תחילת יום המסחר. אני שיר דרמר, ואהיה כאן שוב גם מחר באותה שעה. להתראות.